אחר הדבורים הוא אלי כשרו, חמס המלך החשבי ראש, זוכר אס ואשי וישא אשר עושו, סוב עיש אשר נגזר עולהו, ויאמרו נרי המלך משור עושו, יבקשו למלך נאור בסולו, סובו עוז מראה, המלך פקידים בכל מדינות מלכוסו ויקבצו עץ כל נערו וסולו, טוב אל שושן עבירו אל בייס הנושים. אל ידי גיס, עיס המלך, שומר הנושים, ושנוסון תמוקיין והנערו, אשר תיטא בעיני המלך, תימלוך, תחז להשתיר. והיטב הדבור, בעיני המלך, ויעזקן. איש יהודי יויו בשושן אבירו הוא שמו מרדכי בן יויר בן שימי בן קיש איש ימיני אשר עוגלו מירושולאי ממגולו אשר עוגלסו אם יכון יום מלך יהודו אשר עגלו נבוכד נצר, מלך בובל, ביומי נסע דעשו, אי אסתר כי אין לו בואים ובמוסו מרדכי לא לבש. ויהי, בישור מה דבר המלך בדרסו, וייקו באץ, נורוז רבו, סל שושנה בירו, אל ידי גו, ובתי לוקח אסתר אל בעיס המלך. אל ידי גיא שומר אנשים, ותיטבע נהר ובינו. ותיסוחץ אל אופנו, ויבהל, אסתם מורקעו, מנוסה עושה או לא, סס לו, וישבע נורוז.

ובנגיעתו, נערו ונערו, לבוא אל המלך החשבי ראש מקץ. היאא סלוח קדוש אנשים של עמו חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיין שישה חודשים בשמן עמו ושישה חודשים בבשמים ובסבוקי אנושים ובו זה הנערו בוא אל המלך, אז כל אשר תאמר אינו, לא לבוא עמו, מבייס אנושים, עד בייס המלך, בוא ערב יבוא, ובבוקר יישובו, אל בייס אנושים שני אל יד, ששגש, שבו איס המלך, שומר הפילגשים, לא סובו אל המלך, כי אם חופץ בוא המלך נקרא בשם. ובהגיע תור אסתר בא סליחה עדון מרדכי אשר לא קח לו לבס לא בוא אל המלך לא תקשור דבו כי אם אסע אשר יאמר רגע יסע אסמל שומר אנושים אנשים יסתר נוס, ישר, כל רביר, לוקח, אסתר נור עושה כל והנה כל רובהו ותילקח אסתר למלך אשרו של בז למלכוסו בחודש עשירי הוא חודש טבס בשנת שבע למלכוסו

אין אסתר, <מח> מגד <מח> עצמו לטוב, אצמו כאשר, צבו עליהו מרדכו, ואז מרדכי אסתר, עושו כאשר, אוי סוב אמנו איתו. ביומי מורה מרדכי, עכשיו אשר המלך קוצף, ויגסון ועושר שני סוריס, אי המלך משומרי יסף, ויבקשו לשלוח יו, במלך אראש עירו, אשר עבודה, דבור למרדכי, ויגל אסתר המלכו, ואתו אומר אסתר. למלך בשם מרדכו, ויבוקש אדר בוהי מוצא, וייטול שנהיה מלא עץ, וייקוסר בספר, דברי היומים לפני המלך